בואו ונתחיל. זה הסרטן השכיח ביותר בקרב גברים. כל גבר רביעי מאובחן כלפי בסרטן הרמי. ובדיקת דם פשוטה יכולה לספק גילוי דם. איתנו דוקטור איתי שטרנברג, מומחה במחלות גידוליות של דרכי השתן, ורופא בכיר במחלקה האורולוגית בבית החולים מאיר. שלום לך. שלום. מה עם הגורמים לסרטן ההרמונית, אנחנו יודעים? סרטן ההרמונית יש לו מספר גורמי סיכון. הגורם סיכון העיקרי הוא סיפור משפחתי, שסיפור משפחתי מתבטא בקרובים מדרגה ראשונה, דהיינו אבא או אחים שחלו בסרטן ההרמונית, בגיל מוקדם. כלומר, בגיל שהוא בשנות ה-50 לחייהם. אנשים שיש להם הורים שחלו בסרטן ההרמונית בגיל מבוגר, שנות ה-70, שנות ה-80, פחות מהווה גורם סיכון. גורם הסיכון השני זאת אוכלוסייה אפרו-אמריקאית בארצות הברית, שהיא פחות רלוונטית לאוכלוסייה שלנו. האם יש קשר לאורח חיים? האם יש גורמי סיכון באורח חיים או בתרופות או בדברים מסוימים שאנשים יכולים ליטול? אז נבדקו הרבה גורמים תזונתיים בהקשר של סרטן ההרמונית. נבדק הקשר לויטמין E, לסלניום, ולא נמצא קשר. המזון היחיד שכן נמצא קשר זה לייקופן, שזה מרכיב שנמצא בתוך עגבניות והופך למעשה להיות פעיל בעגבניות מבושלות, והוא למעשה מגן מפני סרטן ההרמונית. זה אנטי אוקסידנט, זה מה שנמצא בחומר האדום. אמת. וגם אם מדברים על עגבניות, צריכים שמן כדי שהוא יספג יותר טוב. נכון. נכון, ודגש על זה שזה צריך להיות גם עגבניות מבושלות, כלומר, למשל לרטבים של פסטה ודברים, וקטשופ, ועגבניות טריות פחות מספקות את הלייקופן כהגנה. יש משהו באורח חיים, פעילות גופנית, עישון, דברים אחרים שאנחנו יודעים שאולי קשורים סרטן ההרמונית? אז בניגוד להרבה סרטנים אחרים שעישון נמצא כקשור, בסרטן ההרמונית אין קשר מובהק עם עישון. אורח חיים גם לא נמצא כגורם מובהק, הוא כן נמצא אצל אנשים שכבר חלו בסרטן הרמונית, כדרך להאריך חיים ושיפור ההישרדות מסרטן הרמונית, נקרא לזה, אנשים ששומרים על אורח חיים בריא ופעיל גופנית. ישנה בדיקת דם, בדיקת דם פשוטה שיכולה לעזור לנו להבחן. מהי הבדיקה? בואו נדבר עליה קצת. מדובר אכן בבדיקת דם, כלומר דקירה קטנה, שולחים כמות קטנה, 3-4 מיליליטר של דם, שולחים למעבדה וכבר למחרת יש תשובות. הבדיקה נקראת PSA, ראשי תיבות של Prostate Specific Antigen, כלומר חלבון שנמצא ספציפית בתאי ההרמונית. הבעיה עם הבדיקה זה שהיא ספציפית, או היא שייכת להרמונית, היא לא שייכת... היא ספציפית לפרוסטטה, אבל לא לסרטן. אמת. כלומר, גם מי שיש לו הרמונית מוגדלת באופן שפיר, אותם גברים שיש להם הפרעות בהשתנה בגיל העמידה, יהיה להם PSA שהוא מוגבר. אבל אנחנו יודעים שיש דרכים, מי שמתעסק עם PSA יום-יום, יודע להבחין מי החולה שהוא בסיכון מוגבר, שכן יש לו סרטן הרמונית וכדאי לברר אותו הלאה, ומי החולה שזה בא ממקור אחר. אז מי באמת, אנחנו יודעים שגם פעילות מינית יכולה לעלות PSA, וגם רכיבה על אופניים, וגם עצירות, וכל מיני דברים שיכולים לגרות את האזור של הבלוטה, יכולים לעלות את ה-PSA. איך באמת אתם יכולים לדעת במי לחשוד ובמי לא? אז דבר ראשון, בדיקה בודדת PSA לא צריכה להיות אינדיקציה לשום בירור נוסף. הדבר היחיד שיצא לגרור זה בדיקה נוספת, ובדרך כלל מומלץ לעשות אותה בין חודשיים לשלושה אחרי הבדיקה הראשונה שהייתה פתולוגית או גבוהה במיוחד. ולא לרוץ ולעשות ביופסיות או בירורים אחרים כבר על בדיקה אחת חריגה. וזאת הדרך העיקרית להתגבר על מה שציינת. כן. עכשיו אנחנו דיברנו על, אתה הזכרת שה-PSA יכול לעלות גם בהגדלה שפירה, תקינה, נורמלית של ההרמונית, וגם בסרטן. האם יש הבדלים ברמות של ה-PSA בין הגדלה שפירה לבין הגדלה ממאירה? בהחלט. אנחנו יודעים שאם ניקח את רמת ה-PSA ונחלק אותה בנפח ההרמונית שנמדד במיליליטר או בסמק או בגרם, שזה אפשר להחליף, ועושים את זה בעזרת אולטרסאונד, כן. במידה והיחס הזה הוא פחות מ-0.1 או 0.15, הסיכוי לסרטן הוא נמוך יותר מאשר במידה והיחס הזה הוא גבוה יותר. חשוב לציין שגם ברמות נמוכות מאוד של יחס, עדיין יכול להיות סרטן, וגם ברמות גבוהות מאוד עדיין יכול להיות שאין סרטן. אבל בכל זאת, אם לוקחים את הגבול הזה של 0.1-0.5, אפשר להבדיל בגדול בין קצת יותר סיכון ופחות בסיכון. עכשיו, יש לכם גם בדיקה פיזיקלית, נכון? מה החשיבות של בדיקה פיזיקלית? אז בדיקה פיזיקלית היא בעצם החדרה של אצבע דרך פי התחת ומישהו של ההרמונית, ששם נמצאת ההרמונית. אנחנו יודעים
שהרוב המכריע של סרטני ההרמונית שאנחנו מגלים היום מופיעים יחד עם PSA מוגבר, אבל עדיין יש קבוצה קטנה של 10-15% מהחולים שה-PSA שלהם הוא תקין, הרמה שלו בדם תקינה, אבל באצבע נרגיש איזשהו חוסר אחידות או איזשהו גוש בתוך ההרמונית שיעורר אצלנו תחשד ובעקבותה ננסה להבחן סרטן הרמונית. חשוב לציין שלפעמים אלה סרטנים אגרסיביים יותר, שבגלל שהם אגרסיביים הם כבר מפסיקים לייצר את ה-PSA שההרמונית הרגילה מייצרת. ומכאן החשיבות כן תמיד, יחד עם ה-PSA, לעשות בדיקת אצבע, ולמרות אי הנעימות בבדיקה. כן. בדיקת אולטרסאונד, בואו תגיד לנו כמה דברים עליה. אז בדיקת אולטרסאונד, כשאנחנו בודקים את ההרמונית, אנחנו בדרך כלל משתמשים באולטרסאונד טרנס-רקטלי, או אולטרסאונד שמוחדר דרך פי הטבעת ומסתכל ישירות על ההרמונית. זאת בדיקה שמשמשת לקביעת גודל הרמונית. זאת בדיקה שמשמשת אותנו בזמן שאנחנו עושים ביופסיה להבחן הרמונית, להבחן סרטן הרמונית, בכדי לכוון את המחט שלנו. אבל אין לה מקום באבחון של סרטן ללא ביופסיה. אנחנו יודעים שכשמסתכלים על תמונה של, של אולטרסאונד, בין אם יש אזור שאנחנו קוראים לו כביכול חשוד או לא חשוד, ונדגום את האזור החשוד והלא חשוד, הסיכוי שלנו, על סמך מחקרים שהצלנו כבר לפני עשור, הסיכוי שלנו למצוא סרטן הוא זהה באזורים החשודים והלא חשודים. ולכן למעשה לבדיקת אולטרסאונד אין שום מקום באבחון של סרטן הרמונית, אלא בסטינג של ביופסיה. עכשיו, אתה בביופסיה, אנחנו בהתחלה בביופסיה לוקחים את המחט ומכניסים אותה, ולוקחים באופן אקראי בדיקות. האם אתה יכול היום תחת אולטרסאונד לכוון הרבה יותר מדויק וממש לפגוע באזור שאתה חושד בו ולקחת ממנו ביופסיה? אז דבר ראשון, לגבי הביופסיות הרנדומליות, אכן אנחנו לוקחים אזורים שנקבעו מראש, אנחנו מוכנים למעשה את ההרמונית לשישה אזורים ולוקחים דגימות מכל אחד מששת אזורים, וגם אם יש לנו ממצא חשוד, אנחנו עדיין דוגמים את כל ששת האזורים בנוסף לאזור החשוד. עכשיו, כמו שציינתי, האולטרסאונד עצמו לא מגדיל את יכולת הזיהוי שלנו בביופסיות מוכוונות. מה שכן יכול לשפר זה MRI. MRI זאת בדיקה מצוינת שיודעת לראות את הסרטן. את הגידולים. נכון. והיום אנחנו גם יודעים, ישנם מכשירים מתקדמים של אולטרסאונד, שאנחנו יודעים להלביש את תמונות ה-MRI על תמונת האולטרסאונד, ואז בעצם כשאני מפעיל את מכשיר האולטרסאונד, על המסך אני רואה את תמונת ה-MRI הזה, ולא את תמונת האולטרסאונד, אותו MRI שנעשה לי שבוע, שבועיים. ואז אני יכול באמת לכוון את הביופסיה שלי לאזור חשוב. אבל זה לא אולטרסאונד רגיל, זה לא MRI רגיל, נכון? נכון. יש צורך גם להכניס סליל, יש בו מילה אחת על ה-MRI המיוחד שבו עזרת בודקים את הפרוסטטה. נכון, אז כדי לשפר את היעילות של ה-MRI, ספציפית בבדיקה של ההרמונית, מוחדר סליל דרך פי הטבעת בתוך בלון אל תוך החלחולת, אל תוך הרקטום. הסליל הזה נמצא שם עם הבלון, מנופח, זה קצת לא נעים בדיוק. הוא נמצא שם לכל אורך הבדיקה של הבדיקה הזאת, בדיקה שעורכת משהו כמו 40-50 דקות, צריך לקחת בחשבון. אבל הוא משפר את יכולת הראייה שלנו את ההרמונית. אנחנו יודעים היום שיש MRI מתקדמים יותר, עם עוצמה חזקה יותר, עם סליל מגנטי בעוצמה של 3 טסלה ואפילו יותר, שמאפשרים הזנחה של הסליל, לא חוסר שימוש בסליל. אבל דבר ראשון, רוב שירי ה-MRI בישראל הם טסלה, 1.5 טסלה, והם צריכים את הסליל. טסלה זאת רק עוצמת המגנט. נכון. וגם ב3 טסלה, באותו MRI חזק יותר, עדיין הסליל משפר את יכולת האבחון שלנו. מצא לו גידול, ניתוח. איזה ניתוח אנחנו עושים, אתם עושים, איך עושים אותו? אז כאשר מבחינים סרטן הרמונית, יש 3 אופציות בגדול לטפל. האופציה הראשונה זה למעשה מעקב ולא לעשות כלום. האופציה השנייה זה קרינה על סוגי השונים. האופציה השלישית זה ניתוח. בנושא של מעקב, אנחנו יודעים שהיום מחצית מסרטני ההרמונית שאנחנו מבחינים, הם סרטן בסיכון נמוך. סרטן בסיכון נמוך, רוב החולים מתאימים למעקב. מה אומר מעקב? כל חצי שנה באים אליי למשרד, בדיקת PSA, פעם בשנה גם בדיקת אצבע, לראות שום דבר לא השתנה. כל זמן קבוע מראש, בין אם שנה, שנתיים, 3, רופאים שונים, עושים מעקב שונה, עושים ביופסיה חוזרת לוודא שהסרטן לא עבר מסיכון נמוך לסיכון גבוה יותר, ולמעשה יש חולים שחיים חיים שלמים בלי שהם צריכים בכלל טיפול ולסבול מההשלכות, וחלק אחר של החולים שאנחנו בעצם דוחים את הטיפול בזמן מאוחר יותר שהסרטן יהיה אגרסיבי יותר, ובינתיים אנחנו משמרים את איכות החיים יותר שלהם. לא מפספסים משהו, מחכים הרבה זמן? אז מחקרים מראים, מחקרים מקבוצות מאוד מאוד גדולות, מראים שרק אחוז הפספוס הוא 1.5%. המחקר הגדול ביותר שפורסם ממש לפני מספר חודשים, מטורונטו, בקנדה, שהם בעצם המרכז הראשון שהתחיל עם המעקב הזה, הראה שמתוך למעלה מ-1,000 חולים, אך ורק 15 חולים בקבוצה של הסיכון הנמוך, פוספסו, כלומר,
פספסנו את חלון ההזדמנות לרפא אותם, הם התקדמו והתקדמו למצב של מחלה גרורתית, או אפילו מתו ממחלתם. 1.5% זה אחוז מאוד נמוך, מה שאומר ש-98% מהחולים ימותו ממשהו אחר. עכשיו לגבי הקרינה, אנחנו מדברים על קרינה מקומית, אנחנו מדברים על קרינה מקומית, מדויקת, מחתים רדיואקטיביים. נכון, אז יש בעצם שני סוגים עיקריים, סוג של קרינה מבחוץ, הקרינה החיצונית, שזה הסוג השכיח יותר, והיום באמת מכשירים הם מאוד מאוד מדויקים. אנחנו בעצם מדמים את החולה קודם עם סיטי, מזינים את תוצאות הסיטי לתוך המכשיר קרינה, והמכשיר הזה יודע למקם את עצמו כל פעם מחדש. רק להבין איך ניתנת הקרינה, זה קרינה שניתנת מדי יום, ראשון עד חמישי צריך להגיע למכון הקרינה, ובמשך 8-9 שבועות תלוי מאמנת הקרינה. אבל זה משהו שניתן לאורך זמן, לאורך בערך חודשיים, יום. האופציה השנייה זה השתלה של גרגירים רדיואקטיביים בתוך ההרמונית. זאת פעולה כירורגית בהרדמה חד פעמי. מחדירים את הגרגירים לתוך ההרמונית, מסדרים אותה בצורה שהקרינה תקיף את כל ההרמונית. והם פשוט נשארים שם עד שכל הקרינה אוזלת מתוכם, והם אמורים לרפא את הסרטן. ניתוח. איזה אפשרויות אופציות? יש לנו שתי דקות וחצי, אז בואו ננסה למצות את האופציות הניתוחיות. אז האופציות הניתוחיות הן אופציה פתוחה, לפרוסקופית או רובוטית. בעצם הרובוט הוא ניתוח לפרוסקופי שהרוב מאפשר לנו שליטה על המכשירים בצורה טובה יותר. היו תקוות גדולות שזה יעזור לנו לשמר את העצמים של הזפה טוב יותר ולשפר את שליטה על השתן. הוכיחו שזה לא טוב יותר מניתוח פתוח, אבל זה גם לא פחות טוב מניתוח פתוח. לכן המלצה אישית לצופים, אם מישהו צריך ניתוח, תבחרו את המנתח שאתם סומכים עליו ושיעשה את זה בשיטה שהוא אוהב, בדיוק. בשלושת השיטות אפשר לעשות שימור עצבים טוב היום, וכדאי לבחור מנתח שיודע לעשות שימור עצבים טוב. כי זה מה שחשוב, שימור עצבים גם שולט על הזקפה ועל החלק המיני, וגם שולט על השתן, שלא תהיה בריחת שתן. אמת, ובעצם אנחנו היום מודדים הצלחה של טיפול, הצלחה של ניתוח, במדד משולש, מה שנקרא הטרייפקטה, האם ריפאנו את הסרטן דבר ראשון, מה שאומר שה-PSA נעלם הוא אפס אחרי הניתוח, דבר שני, האם שימרנו את הזקפה, החולה מסוגל לתפקד מינית באופן מלא, והאם הוא יבש, האם אין לו שום דלק שתן. כל מי שהשיג את שלושת המדדים האלה הוא בעצם חיובי לטרייפקטה, וזה הצלחה של ניתוח. עכשיו, אם מדובר בגידול שהוא לא ממאיר, ויש לנו שיטות של עידוי ושיטות של קילוף, אמת, יש שיטות רבות ומרובות, שמענו עליהן גם לאחרונה בתקשורת, של טיפול בהגדלה שפירה של ההרמונית. הן רובן טובות, אחת יותר, אחת פחות, ובעיקר נקבעות על סמך גודל ההרמונית, שצריך להנחות את איזה שיטה בוחרים, ואורולוג ידע להמליץ על השיטה בהתאם לגודל ההרמונית. כשאתה מקבל חולה ויש לו גיל בבלוטה ואתה מחליט לנתח טוב ועוד אין גרורות, פשטות חיצונית. מה הסיכוי שלו להחלמה? זה מאוד תלוי אם הוא באיזה קבוצת סיכון הוא נמצא, מה דרגת הסרטן, אבל אחוז הריפוי הוא גבוה מאוד היום בסרטן הרמונית. סרטן הרמונית זה סרטן שמאפשר אורח חיים ארוך וטוב, עם איכות חיים טובה, שנים רבות אחרי טיפול. יש לכם קריטריונים מ-1 עד 10, נכון? שאתם קובעים את חומרת המחלה. באמת. אז איך אתם קובעים את זה? הדירוג... אחד זה, לא, זה תנמלי ועשר זה הממירות הגדולה ביותר, נכון? נכון. בעצם התאים, איך שהם נראים תחת המיקרוסקופ, פתולוג בשם גליסון קבע דירוג שהולך בין 1 ל-5, אבל לוקחים את הפאטרן השכיח ביותר והשני הכי שכיח, כלומר זה נותן באמת בין 2 ל-10 סך הכל. כשהיום משתמשים אך ורק ב-6, 7, 8, 9, 10, זנחנו את 2 עד 5 מסיבות שונות. כש-6 נחשב סיכון נמוך, 7 נחשב סיכון בינוני, ו-8, 9 ו-10 וסיכון גבוה. ככל שהמספר הזה גבוה יותר, הסרטן הוא מסוכן יותר, אגרסיבי יותר, ויכול לשלוח גרורות מהר יותר. יש מה לעשות, יש מה לרפא. מאיזה גיל אתה מציע לעשות בדיקה שגרתית? בין 45 ל-50 לקחת את הבדיקה הראשונה, ובגיל 70 מומלץ להפסיק, כי אין תועלת בריפוי סרטן הרמונית אחרי גיל 70. תודה רבה. תודה לדוקטור איתי שטרנברג. אחרי הפרסומות, אנחנו בפינת טיפול.